יש לי חידה, מי שידע 5 נקודות. מה אתם צוחקים? איך השבוע זה פרשת הזריע מצורע, נגיעי בני אדם, נגיעי בגדים ונגיעי בתים. איך יכול להיות בית שבה הכהן ראה את הנגע טמא לכל הדעות? ובכל זאת הבית לא טמא. אמרתי שהכהן אמר טמא. טוב, 6 נקודות, נו. כל נגעים אדם רואה חוץ מנגיע עצמו. אני לא מדבר על פטנטים, בסדר? בלי, איך זה נקרא, מונקי ביזנס כאלה. דברים פשוטים. מה התשובה? מי אמר את זה? כל הכבוד. משנה מפורשת במסכת נגעים. פרק י"ב משנה א', בית עגול לא מקבל טומאה. צריך גם בית משולש, לא מקבל טומאה. צריך שיהיה לו 4 קירות. וגם בית שלא עומד על הקרקע, בית באונייה למשל, לא מקבל טומאה. וסימנך, תכף נגיד את הסימן. לפני כן נגיד, מה היה החטא של המרגלים שהם באו ואמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו וגם זבת חלב ודבש וזה פריה? אפס, כי אז העם היושב בארץ והערים בצורות. כאילו, מה הבעיה? שאל, הם ענו, הכל בסדר. איפה כאן הבעיה? מה? אני לא שומע מה שאומרים. לא שומע? מה שאתה אומר זה הרמב"ן, נכון. אומר הרמב"ן, כיוון שהם אמרו, אפס כי אז העם היושב בארץ. מי ביקש ממך להגיד דעות? כאילו אי אפשר לכבוש. מי אמר לך? שלחו אותך, שאלו, תביא מודיעין. המטכ"ל יחליט אחרי זה, מה עושים? אל תביא דעות. זה הרמב"ן. מוריי ורבותיי, הם אמרו, והערים בצורות. מה אומר רש"י? מה זה הערים בצורות? נעין. אומר רש"י, קריחן בירניות עגולות. אתה מבין מה הם אמרו? אמרו לכם פרשת נגעים, יהיה זה, תמצאו שם את הכסף, אה? הכל בתים עגולים. שום דבר לא תמצאו. בירניות עגולות. ככה רש"י אומר. אבל לפי מה שעכשיו למדנו, אז זה באמת לשון הרע. על מי? על הקדוש ברוך הוא. הוא הבטיח לכם, כי תבואו אל בית ארץ אחוזתכם, ונתתי נגע צרעת. אומר רש"י, למה? כפי שהאמוריים היו מטמינים. אבל עכשיו, שזה בתים עגולים, לא תמצאו לעולם. אמרתי, אם ככה יש לנו כאן רמז, והערים בצורות, בצורות ראשי תיבות, בית צרוע, ריבוע ולא תלוש. כי אם זה לא ריבוע, לא נטמע. ואם הוא תלוש, שוב פעם לא נטמע. אז הם אמרו בצורות, שזה עגול, לא תקבל את הכסף. עד כאן רמז נחמד. ואם כבר מדברים על המרגלים, אז נאמר עוד דבר. רק כדי להסביר מה כתוב כאן, מה אנחנו הולכים להגיד, נקדים. כשהיה עדת קורח, הם אמרו למשה רבינו המעט, כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש. לאיזה ארץ הם קראו ארץ זבת חלב ודבש? מצרים.
המרגלים אמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבש. מה זה גם? מי גם? גם מצרים וגם ארץ ישראל? זה לשון הרע על ארץ ישראל. לקחת את הדבר הכי מיוחד ולהגיד, הוא גם, הוא גם. זה נקרא לשון הרע. כיוצא בדבר, מרים דיברה לשון הרע על משה רבינו. מה היה לשון הרע שלה? מה? מה היה? הלו גם בנו דיבר השם. מה זה גם? גם הוא נביא. לקחת את אדון הנביאים ולהגיד עליו שהוא גם נביא, זה לשון הרע. זה לשון הרע. מוריי ורבותיי, לפני שנמשיך בעניין הזה של לשון הרע, יש יהודי אחד שמתרחק מלשון הרע, לא יאומן, לא יהודי תלמיד חכם, בעל תשובה. מה זה מתרחק? אתה רק מתחיל לדבר, הוא טס משם, כמו טיל. שאלו אותו פעם, מה קרה? אז הוא אמר, הוא היה גר בחוץ לארץ הרבה שנים, היה לו שותפות עם גוי. והם עשו עסקים טובים מאוד ביחד. יום אחד הם החליטו ביחד לצאת לג'ונגל לטיול. נסו עם רכב 4x4, ממוגן, ונסו. הגיעו לאיזה מקום, עצרו את הרכב, יצאו לטייל מרחק של 6-7 דקות מהרכב. פתאום הם ראו צ'יטה. אתה יודע מה זה צ'יטה? מה זה? חיה. אבל זה החיה שהיא הכי מהירה בעולם. היא מגיעה למהירות של 110 קמ"ש. עכשיו הם רואים צ'יטה, והצ'יטה באה אליהם. הם התחילו לברוח לכיוון הרכב. הם שניהם רצים, אז הוא אומר לגוי הזה, לשותף שלו, אתה חושב שנספיק להגיע לרכב? אז הוא אומר לו, זה לא מעניין אותי להגיע לרכב, אני רק צריך להשיג אותך. הרי הוא לא יאכל לשני אנשים. אז הוא אומר לו, ככה אתה מדבר אליי? אנחנו חברים. אז הוא אומר לו, כשיש סכנת מוות, אין חברים. שמעת? הסוף היה שהוא, הצ'יטה תפס את הגוי. הוא נבהל ככה כמו שצריך, היה לו זעזוע, בא לארץ, חזר בתשובה וכל זה. אבל מאז הוא מתרחק מלשון הרע כמו מאש. למה? הוא אומר, השם לימד אותי. כשיש סכנת מוות, אין חברים. הוא בא לדבר איתי לשון הרע, הוא רוצה להרוג אותי. ואז אין חברים. אין. יש בגמרא, הטוב שברופאים לגיהנום. שאל פעם הרב דוקטור ולך. דוקטור ולך ייסד את בית חולים עם שערי צדק. שאל את הרב זוננפלד, הטוב שברופאים לגיהנום, למה זה מגיע לי? אז הוא אמר לו ככה בבדיחותה, מה תעשה בגן עדן, יהיה לך משעמם. בגיהנום יש הרבה אנשים עם קביעות. שם אתה צריך אותך. אמר לו בבדיחותה. ההסבר היותר פשוט מה שהעולם אומר, יש תפילת 18, אחד מהברכות זה רפאינו. אבל אם אחד אוחז מעצמו שהוא הטוב שברופאים, אז הוא לא מתפעל רפאינו, אני הרופא. אז כמה נשאר לו? 17, 17 בגימטריה, טוב. אם הוא טוב שברופאים, זה לגיהנום זה. למה הוא בעל גאווה? אבל לענייננו מה שאנחנו מדברים עכשיו, רבותיי, הטוב שברופאים, אתם יודעים מי זה? מי שמדבר עליך לשון הרע. אין רופא יותר טוב ממנו. אומר רבינו החובות הלבבות, רבינו בחיי, אומר, אם אדם מדבר על השני לשון הרע, כל הזכויות של המדבר עוברות למדובר, וכל החובות של המדובר עוברות למדבר. יש לך רופא יותר טוב מזה? זה הטוב שברופאים זה. אבל לגיהנום, לאן ילך עם כל העבירות האלה? ועד כדי כך הוא אומר, יבוא בן אדם לגן עדן, יגידו לו זה הזכויות שלך, ישאל מאיפה, זה לא זוכר. לא. יבוא בן אדם לגיהנום, יגידו לו זה כל זה חובות שלך, יגיד מאיפה בא לי?
לא יודע, לא עשיתי את זה. אדוני, דיברת על לשון הרע, קיבלת. יש כאלה מסבירים שזה מה שהתלונן דוד המלך עליו השלום. יסיחו בי יושבי שער ונגינות שותי שחר. מה התלונן? אומר, מדברים עליי לשון הרע, אין בעיה. לפחות שידברו בישיבות. שיהיה מה שיעבור אליי. בסוף איפה מדברים בבית מרזח? נו, מה הרווחתי מזה? זה חבר'ה שאין להם כלום להעביר אליי. ובכן, היה פעם שני חבר'ה שעבדו על הגג, עשו זיפות, אחד מהם החליק, נפל. והיה לו נס, השלייקס שלו נתפס שם באיזה זיז נתפס באיזה זיז בלמעלה, נו, בגג. אבל מה, שתי קומות תפס אותו השלייקס, וזהו, הוא ככה בין שמיים לארץ. הוא עומד לעוף. ההוא מן הגג מסתכל על החבר שלו, רואה, הוא צוחק, מת מצחוק. הוא אומר לו, תגיד, מה אתה צוחק? הוא אומר, לא, אני רק חושב שכשהשלייקס שלי בסוף היא קרה, איזה פליק אתה עומד לחטוף. מה נמשל? אני מדבר על השני, לשון הרע. מבסוט מהחיים, איך אני נתתי לו איזה פליק. כן, אבל מה? אתה עומד למות. אתה עומד למות. וכשמתים, אין חברים. תברח. וואי ורבותיי, אז מה היה לשון הרע שדיברו המרגלים? גם זבת חלב ודבשי. מה היה לשון הרע שדיברה מרים? הלא גם בנו דיבר השם. עכשיו, יש דבר חדש. כתוב בגמרא, במשנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. נצר מתעי, מעשה ידי, להתפאר. אז אם כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, למה לעשות ברברב? בוא נלך לעשות על האש. עם אלה יש לנו חלק לעולם הבא. אתה אומר רוצים להגדיל את החלק. יפה אמרת. תירוץ נוסף. יש חלק, אבל מי אמר שתקבל אותו? איזה חלק? יש גם פה מגנום. חלק עולם הבא, עולם הבא זה שתי. אתה אומר גם גנום זה נמצא בעולם הבא. הבנתי. טוב, יפה. יש כאלה אומרים, יש לך חלק, אבל לא בטוח שתקבל אותו. בשביל לקבל צריך לעבוד. יש, מוכן לך, אבל בשביל לקבל אתה צריך לעבוד. ויש כאלה שאומרים, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, הכל טוב ויפה, אבל למשנה הזאת יש המשך. ומה ההמשך? ואלו שאין להם. חלק הראשון, כולם זוכרים מפרקי אבות, וגם נוח לזכור את זה. החלק השני, פחות נוח לזכור, אבל שם יש רשימה שלמה של אנשים, אלו שאין להם חלק לעולם הבא. ואחד מהם, הראשון ברשימה, האומר אין תחיית המתים מן התורה. בפשטות אני הייתי מסביר שמה הכוונה אין תחיית המתים מן התורה. אין, הוא כופר בתחיית המתים. אתה כופר בתחיית המתים? אין בעיה, לך אין. כמו הסיפור הידוע. הסיפור הידוע עם הרדב"ז. מכיר? היה רדב"ז בעם ישראל. מי זה הרדב"ז? רבי דוד בן זמרה. איפה היה? בספרד. וכמה זמן עבר מאז שהוא היה? 500 שנה. היה בדורות האחרונים רדב"ז. ורדב"ז הוא היה רב בליטא. קראו לעיר שהוא היה רב סלוצק. מכירים את העיר סלוצק? גם אני לא מכיר. אבל שמעתי עליה, למה? הרב שח למד בסלוצק. רבי ישר זלמן היה ראש ישיבה בסלוצק. רבי אהרון קוטלר היה בסלוצק. אבל עוד לפני כן, היה הרב של העיר, קראו לו הרדב"ז. והרדב"ז, בזמנו, היו הכופרים הראשונים, אלה שנקראו משכילים. הם היו הראשונים אז. היום יש כופרים?
יש היום כופרים? אין כופרים. אחד בא אליך ואומר, כמו שאתה רואה אותי, אני אפיקורוס, שכוח. אתה כופר, אה? כן, אני כופר. תגיד לי במה? שיגיד 13 עיקרי האמונה. הוא אפילו לא יודע במה לכפור. זה נקרא כופר? היום הם סתם מאה ארצות. מה? הם קוראים לעצמם אתאיסטים, הם לא יודעים על מה. נכון. שיגיד 13 עיקרי האמונה, ויגיד שהוא כופר. הוא לא יודע מה 13 עיקרי האמונה. בזמנו, לפני 50 שנה, סיפר לי רב משה פרידמן, הוא היה לומד בישיבת כפר חסידים. ערב ראש שנה הוא יצא ככה החוצה, ממש במדרגות של הישיבה. איך שהוא יוצא החוצה, עומדים שם שני חבר'ה, ז'לובים כאלה, עם שיער ארוך. ניגשים אליו, אתה לומד פה? אנחנו פה מהקיבוץ ליד, אנחנו רוצים שיהיה לנו מניין בראש שנה. הוא התלהב מאוד, בחור צעיר, פעילות וזה. הלך לראש הישיבה, ראש הישיבה בסופו של דבר הסכים, בתנאי שה-11 בחורים יישאו. ולמה? אמר, אני רוצה שיהיה 10 שומרי שבת שיענו אמן על החזן. טוב. הוא אומר, אני הייתי חזן שחרית. הייתי חזן שחרית, אמרתי שחרית, אמרתי קדיש תתקבל, ואז מה עושים? קריאת התורה. ניגש להיכל, פתח, הוציא ספר תורה. ספר תורה אשכנזי, לא עם קופסה. אז ככה משעין אותו על הכתף. ניגש להביא את הספר תורה לבימה. הוא אומר, ניגש אליו. בחור בן גילו, בחור בן גילו, בן 20. אומר לו, כבוד הרב, זה השופר? זה השופר? נו, בחור כזה זה אפיקורס? לא יודע כלום, זה עם הארץ. עשו פעם בתיכונים בתל אביב, עשו בדיקה כזאת, כאילו מבחן. על מושגים ביהדות. שאלו, מה זה סעודה שלישית? מה היה התשובה? שנולד שלישייה, עושים ברית, הסעודה זה סעודה שלישית. שאלו, מה זה קידוש לבנה? מה היה התשובה? אשכנזי, סליחה, תימני שמתחתן עם אשכנזייה. אז הוא עושה קידוש לבנה. זה נקרא אפיקורסים. זה מסכנים, עמי הארצות לא יודעים כלום. אתם יודעים שפעם רבי ינקלה גלינסקי פגש אחד מהראשי הציונים פה, אז הוא אמר לו, רב גלינסקי, למה אתם עושים לנו כך הרבה בעיות? אנחנו הרוב. אמר לו רב גלינסקי, אתם לא הרוב. אתה למדת פעם הרדה של פסח? בטח. אמר לו, אז אני אסביר לך. אתה הרשע, אני הצדיק, החכם, ועכשיו בינינו אנחנו רבים על התם שאינו יודע לשאול. רוב העולם זה תם ושאינו יודע לשאול. מסכנים, עמי הארצות לא יודעים כלום. זה לא אפיקורסים, אבל בהתחלה היה אפיקורסים. אתם יודעים, זה מפריע לכם סיפורים? לפני איזה שנה, שנתיים, שלוש, לא זוכר כמה, צלצל אליי אבי ממרן. אמר לי, המדינה שלחה אותם אנשי תקשורת, 20 אנשי תקשורת, 3 חרדים, 17 חילונים, לארצות הברית להכיר את הקהילות שם. קיצר, בהתחלה, הם החילונים הסתכלו עליהם כמו על קופים. אבל לאט לאט הכירו וזה. עכשיו הם כבר חזרו לארץ, אלה החילונים אומרים, אנחנו רוצים להבין מה זה תורה. הוא אומר, אז אנחנו מביאים אותם לבני ברק, נראה להם מה זה ישיבה, ואחרי זה באים אליך הביתה, דבר איתם. אמרתי לו, אני לא יודע לדבר איתם, אני לא... יש אנשים שמומחים לזה. אמר, לא, אנחנו באים אליך. סופו של דבר הם באו. ואמרתי להם, תראו, אתם יודעים שכשבן גוריון היה אצל החזון איש,
אז בן גוריון אמר לחזון איש, תגיד, אם אני אתן לך עכשיו את ראשות הממשלה, אז מה, תסגור את צהל, תכנסים לכל חייל גמרא תחת בית השכי, תשלח אותו לישיבה, אפשר היום בלי צבא? אמר לו החזון איש, אמשול לך משל למה הדבר דומה. בארצות הצפון, בחורף, כל כך קר, שבן אדם יכול לקפול לו האוזניים. כי פה יש נימים דקים, בכזה כפור, האדם לא מספיק לחמם את האוזניים. האוזניים והאף יכולים לקפוא. עכשיו, אם זה קורה, קבל מכה, זה נשבר. ואם זה לא קרה שזה נשבר, כשזה מפשיר, יש נמק. אז היה פעם זוג שנסעו בעגלה, ופתאום האיש אומר לאשתו, וואי, קפו לי האוזניים. אומרת לאשתו, תשאל את העגלון מה לעשות. אז העגלון אומר לו, תשמע, קפוץ מיד מהעגלה, קח שלג וצ'פצ'ף חזק, צ'פצ'ף, צ'פצ'ף, עד שזה יתחמם. ככה הוא עשה, וזה עזר. אז הוא אומר לאשתו, תראי איזה נס זה קרה לי בחורף. אם היה קורה בקיץ, מאיפה הייתי לוקח שלג? אמר לו החזון איש, אתה עשית פה שלג, ועכשיו אתה שואל אותי, מה נעשה בלי השלג? אתה קלקלת את עם ישראל, עכשיו אתה בא, מה נעשה בלי צבא? בסדר. אמר לו בן גוריון, תגיד, אז מה אתה רוצה? אנחנו שני עמים, אנחנו לא מדברים את אותה שפה. אמר לו החזון איש, לא, אנחנו לא מדברים את אותה שפה. אמר לו, מה אתה מתכוון? אמר לו החזון איש, מה שאצלכם נקרא אהבה, אצלנו נקרא קראת. זה לא אותה שפה. אז אמרתי להם, לעיתונאים האלה, אתם מדברים עלינו כל היום בתקשורת, אתם אפילו לא מבינים את השפה שאנחנו מדברים. אתם יודעים מה הייתה התגובה שלהם? ומה זה קראת? מה זה קראת? הם אפילו לא הבינו את הסיפור. אני אומר, אנחנו לא מדברים את אותה שפה, אבל מה זה קראת? זה אפיקורסים. לא יודעים כלום. אבל בימים ההם, כשהרדב"ז היה הרב, היה אפיקורסים אמיתיים, אלה שלמדו עוד בוולוז'ין, נחמן ביאליק וכל אלה, הם היו אפיקורסים אמיתיים, ידעו את ריבונם והתכוונו למרוד בו, ויוד למד גורדון, פרץ, כל, איך קראו לו? כל הרחובות. כל הרחובות, בדיוק. מה? אתה יודע מה הם הרוויחו? היום אף אחד לא יודע אפילו מי הם. רב רובין קרלינשטיין, מורי ורבי זכר צדיק לברכה, סיפר לי שהוא אמר פעם בשולחן שבת, ברל כצנלסון, אז החתן שלו אומר לו, למה אתה לא אומר רב? הוא לא ידע מי זה, הוא אומר, ברל כצנלסון, מי זה יכול להיות ברל? בטח איזה רב חשוב, לא? למה אתה לא אומר רב? בקיצור רבותיי, בימים ההם היו האפיקורסים האמיתיים. היה שם דוקטור אחד רופא בסלוצק, שהוא היה אפיקורס. ויום אחד, הרופא הזה, חמישי אחרי צהריים, יצא ככה להתעברר, הגיע עד האיטליז, ראה שהאיטליז מלא נשים. זה היה נורמלי. למה? בימים שלא היו מקררים, אז מתי קנו בשר לשבת? חמישי אחרי צהריים. פתאום כל הנשים יוצאות החוצה, הקצב גם יוצא החוצה ונועל את החנות. ניגש אליו הדוקטור הזה, אומר לו, סליחה, קרה משהו? אמר לו, לא, למה אתה שואל? אז הוא אמר, לא, אני רואה שפתאום כולם יצאו וגם אתה יצאת. אז הוא אמר, לא, זה, אני הולך עכשיו למנחה ערבית. אז הוא אמר לו, מה, אתה באמת, אתה רציני? לא ראיתי בחיים שלי דבר כזה, שבן אדם יוציא בכוח את הפרנסה מהחנות. הם כבר היו אצלך. אמר לו, הכל בסדר, כל יום חמישי זה ככה, הם יודעות את זה, והם חוזרות אחרי ערבית. ומה יכול להיות? שאחת ממהרת, אז היא תלך דווקא למתחרה שלי ותקנה אצלו. בסדר, עולם הבא זה גם משהו, צריכים להשקיע. אומר לו האפיקורס הזה, מה אתה מאמין בעולם הבא? אמר לו, בטח. אז הוא אומר לו ככה ברוב, אז אולי אתה רוצה גם את שלי? עכשיו הוא באמת לא רצה את שלו.
אבל אמר לו, בגלל שהוא זלזל ככה, אז אמר לו, כן, בכמה אתה מוכר? אמר לו, רובל אחד. נתן לו רובל, לחצו ידיי, מזל וברכה, שלום ולא להתראות. עברו שנים, יום אחד עומדת באטליז אישה, לא מהלקוחות הקבועים. הגיע תורה, אז הוא שואל אותה, קצב, מה אני יכול לעזור לך? אז היא אומרת לו, אתה הכרת את דוקטור פוקס? אמר לה, לא, גברת, לא. אז היא אמרה לו, הוא היה רופא אור. אמר לה, גברת, לא אור ולא חושך. לא הכרתי. אז היא אומרת לו, אז כנראה זה פשוט לא נכון. אני אגיד לך, בעלי נפטר לפני שבוע, ומאז הוא בא לי בחלום כל לילה, והוא אומר לי שהוא הגיע לעולם הבא, שאני לא מאמינה בדבר כזה. והוא אומר שעשו לו שם משפט, ואמרו לו את כל העבירות שלו, ותייחסו אליו ממש לא יפה. ואז בעצם הוא אמר להם, סליחה, אני גם עשיתי מצוות, אני הייתי רופא, עזרתי לאנשים, הקלתי על הכאב, לפעמים בלי כסף, לפעמים לא בשעות, כלום. אמרו לו, כן, אבל את זה אתה מכרת למישהו אחר. תלש את השערות שלו, קרע את הבגדים, ובקושי, ברחמים, הסכימו שיבוא לדבר איתי בחלום. אבל אני לא האמנתי בזה, אז לא באתי אליך, אבל כל לילה, כל לילה, אז הנה באתי אליך, אתה אומר, זה באמת לא נכון. אמר לה, גברת, טעות, זה כן נכון. היה, שכחתי מזה. אמר לו, אם ככה, אז בכמה קנית את זה ברובל? קח 100 רובל, בוא נסגור את העניין. אמר הגברת, כשקניתי את זה לא חשבתי שזה שווה גם רובל. עכשיו אני שומע זה שווה הרבה, למה שאני אמכור? אמר לו, אז מה, אז אתה לא רוצה? אמר לה, לא. אמר לו, אם ככה, הלילה שהוא יבוא, אני שלחת אותו אליך. באותו לילה עוד פעם בא לה בחלום, היא אומרת לו, תשמע, הוא לא רוצה להחזיר. אמר לה, תעשי לי טובה, על הבוקר תלכי לרדווז ותתביעי אותו לדין תורה. בבוקר הרדווז יוצא מבית הכנסת, כמה תלמידי חכמים מלווים אותו, מדברים איתו שאלות וזה, עומדות כמה נשים בצד, חכות, פתאום ניגש אישה, לא מכוחותינו, לא, כאילו, לא פנים מוכרות בבית הכנסת, והיא אומרת לרב, יש לי דין תורה. אז אמר לה, בסדר, תקשי למשרד של הקהילה, תעשי לחתור. אז היא אומרת לו, לא, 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 זה משהו או אחר. והיא מספרת את הסיפור, אמר לה הרדב"ז, היום בחמש אחרי צהריים, בבית הכנסת הגדול, יהיה דין תורה. בחמש אחרי הצהריים, לא נשאר יהודי אחד בכל סלוצק. כולם באו לבית הכנסת הגדול. מי לא רוצה לראות כזה דין תורה? היה מלא, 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 פתאום נכנס הרדב"ז, נהיה שקט. והרדב"ז אומר, את הטובעת, בבקשה, מה את רוצה? והיא סיפרה, האנשים עמדו להם השערות מרוב פחד. ואז הוא אומר, אתה נתבע, מה אתה טוען? הוא אומר, כבוד הרב, מה יש לי לטעון? אין לי הרבה מה להגיד, אני רק אומר, מציאה כשרה שבאה לי בהסך הדעת, למה שאני אבטר? אמר הרדב"ז, אני רוצה לחשוב על זה כמה דקות, אני יוצא החוצה. איך שהוא יצא, כל מי שהיה לו פה, דיבר. אלה אמרו, מגיע לו, אלה אמרו, מסכן, אלה אמרו, דווקא לו, אלה אמרו, מידת הרחמים. תלמידי חכמים דיברו על הסמכת קני או לא קני. בקיצור, כולם דיברו. אחרי זמן, נכנס הרדב"ז, שקט. אמר הרדב"ז, פסק הדין מחולק לשלושה חלקים. חלק ראשון. אי אפשר למכור את העולם הבא. למה? מה זה עולם הבא? בן אדם מגיע אחרי 120, עושים לו חשבון, אומרים לו כל הכבוד, יש לך 4 מיליארד דולר, קח פנקס צ'קים, לך תבזבז. אם זה העולם הבא, למה לא למכור? אפשר למכור. אבל מה זה באמת העולם הבא, רבותיי? צדיקים יושבים. ועטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. איך אפשר ליהנות מזיו השכינה? כמה שבן אדם זיכך את הנשמה שלו בעולם הזה, ככה הוא יותר יכול ליהנות מזיו השכינה.
אז אם זה עניין של זיכוך, אם זה עניין של עמידה בניסיונות, מה שייך להגיד, בוא אני אמכור לך את זה, איך תמכור? זה לא משהו שאפשר להעביר. לכן, בכלל אי אפשר למכור את העולם הבא, וכל המעשה הזה לא חל. חלק שני של פסק הדין, אמר רדבז, חלק שני של פסק הדין, אדם לא יכול למכור את העולם הבא שלו, אבל מי שמחר, אין לו חלק לעולם הבא. למה? אתה זלזלת? אין לך חלק. כמו שאומרת המשנה, האומר אין תחיית המתים מן התורה, אתה אומר שאין? אין לך. אז יוצא ככה, הקונה לא קיבל כלום, והמוכר הפסיד הכל. אמר, נתבאז עכשיו חלק שלישי של פסק הדין. נכון שהרופא הטיפש הזה איבד את החלק שלו לעולם הבא, אבל כולנו יודעים כמה חיזוק יצא מהעניין הזה לכל תושבי סלוצק, חיזוק באמונה בתחיית המתים, חיזוק באמונה בשכר ועונש, חיזוק באמונה בחיי העולם הבא, והחיזוק הזה בזכות מי? הרופא. בזכות הרופא הטיפש. על זה כבר יהיה לו חלק בעולם הבא. עד כאן הסיפור. ממילא מוריי ורבותיי, האומר אין תחיית המתים מן התורה, לכאורה לפי הפשט הפשוט, למה אין לו חלק לעולם הבא? אתה אומר שאין, לך אין. אבל רש"י לא מסביר ככה. רש"י אומר, האומר אין תחיית המתים מן התורה, הגמרא מיד שואלת שם במסכת סנהדרין, מניין לתחיית המתים מן התורה? סליחה. מניין לתחיית המתים מן התורה, שואלת הגמרא. הגמרא מביאה פסוקים. למשל, כתוב, השם אמר למשה רבינו, הנך שוכב עם אבותיך וקם. אז אתה רואה שיהיה תחיית המתים. אבל כשכתוב בפסוק, וקם העם הזה וזנה. אבל ככה דורשת הגמרא. עוד דבר, אומרת הגמרא כתוב, ונתתם את תרומת השם לאהרון הכהן. רבותיי, תרומה צריכים לתת גם בחוץ לארץ? רק בארץ. אהרון נכנס לארץ? אז איך ניתן לו תרומה? מכאן לתחיית המתים מן התורה. ועוד כל מיני לימודים. אומר רש"י, אתה יודע מה זה האומר אין תחיית המתים מן התורה? אומרים לו, תשמע, אתה מאמין בתחיית המתים? הוא אומר, בטח. בטח. יום אחד כל המצבות יעופו, ואנשים יצאו עם תכריכים, וזה יהיה משהו משהו, גיוולדי. אומרים לו, ומאיפה אתה יודע שיהיה תחיית המתים? אומרים ככה. שואלים אותו, אבל אתה יודע שיש לזה מקור בתורה, חז"ל דורשים פסוקים. מה עזוב, לא מקובל עליי. מה אתה אמרת? מה אתה אמרת? אתה לא מאמין בדרשות חז"ל? אין לך חלק לעולם הבא. אומר רש"י, מה לנו ולאמונתו? מי צריך אותך? לך עם האמונה שלך לכל הרוחות. אם אתה לא מאמין בדברי חז"ל, לא צריך אותך. מה לנו ולאמונתו? עד כאן ההסבר של רש"י. אוי ורבותיי, יש הסבר שלישי, והוא של הקצות החושן, בהקדמה שלו לספר שב שמעתת. אומר הקצות החושן, יש גמרא מסכת כתובות, בדף קוף יוד א', עמוד ב', אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, עמי הארצות אינם חיים. כלומר, מי שלא למד תורה בחייו, לא יקום בתחיית המתים. אומר לו רבי יוחנן, מה אתה מדבר? למה אתה אומר ככה? לפי מה שאתה אומר, כל כך הרבה מעם ישראל לא יקומו לתחיית המתים. לא, השם לא אוהב שאתה אומר את זה. אני אומר לך, השם לא אוהב שאתה אומר את זה. אומר לו רבי אלעזר, מה אני אעשה לך? יש לי פסוק על זה ודרשת חז"ל.
הפסוק אומר, כי טל אורות תלך, וארץ רפאים תפיל. מי שיש לו אור תורה, אור תורה מחייהו, ומי שאין לו אור תורה, אין אור תורה מחייהו. מה אתה רוצה שאני אעשה? רבי יוחנן ראה שאין ברירה, צריכים להודות לאמת. אבל רבי יוחנן היה מצטער נורא. נורא. יוצא שרוב עם ישראל לא יקומו לתחייה. עד שאמר לו רבי אלעזר, מצאתי להם פתרון. תראה, אור תורה מחייב את תחיית המתים. רק אור תורה. אלא מה? שאור תורה זה לא דווקא ללמוד ממש, אלא יש גם עוד אפשרות. אם אדם נותן ביתו לתלמיד חכם, משיא ביתו לתלמיד חכם, או עושה פרקמטיה לתלמידי חכמים, או מהנה תלמידי חכמים מנכסיו, יש לו חלק לעולם הבא. למה? כי הוא קשור לתורה. זה מה שהגמרא אומרת. הבנו את זה רבותיי. תבינו לפי זה גמרא נפלא ביותר. כל הבנות שלנו מכירות בעל פה את הגמרא הזאת מגיל אפס. שואלת הגמרא מסכת ברכות, הנינה שהיא במייקה זכיין. מה עונה הגמרא? הן מחכות לבעלים שיחזרו מהשיעור בערב ושולחות את הילדים לחיידר. לא מבין מה השאלה הזאת. לא מבין מה השאלה, תסלחו לי. למה? אמא שלי, נשותינו, בנותינו, לא שומרות מצוות? מה, הן לא צמות בכיפור? מה, הן לא אוכלות כשר? אנחנו אוכלים כשר בזכותן. אז מה השאלה הזאת בכלל? הנינה שבמייקה זכיין. מה אתה רוצה? מה אתה שואל? כשאני התחלתי עם הדרשות, אני לא בא ממשפחה של רבנים. אבל השם חנן אותי בלשון לימודים, ובלי תוכנית, התחלתי להגיד דרשות, וזה הצליח. אנשים אהבו, התחילו להזמין אותי. אחרי זה התחילו הספרים, וזה הצליח. ואח שלי, אני הקטן אצלנו במשפחה, אח שלי היה בכור, כבר נפטר. הוא היה מבוגר ממני ב-11 וחצי שנים. זאת אומרת שכשאני נולדתי, הוא כבר היה בן אדם. 11 וחצי זה גיל שאפשר לזכור. אז כשאני התחלתי להצליח, אח שלי אמר לי, שלוימי, אתה אף פעם אל תרים את האף שלך. כי כל מה שיש לך, זה לא שלך. כל מה שיש לך זה של אמא. אמרתי לו, איך אמא נפטרה לפני 30 שנה? אמר לי, כן. בואי אני אספר לך. אני רבותיי, אני נולדתי בכ"ה אב. אז מה היה שבועיים קודם? תשעה באב. אני נולדתי 5 קילו. אז אתם מבינים שבתשעה באב, שבועיים לפני שנולדתי, אמא שלי הייתה שמנה מאוד מאוד. אומר לי, ובימים ההם לא היו מזגנים בכלל. אומר לי, אני זוכר את אמא בתשעה באב, יושבת במרפסת, בכיסא נוח. הוא היה לחם. היא אמרה לאבא, תביא לי כוס חלב. ואבא הביא לה. הוא הביא לה כוס חלב, הוא נתן לה את זה ביד. הוא אמר לה, אבל שתדעי לך, זה תשעה באב היום, אם תצליחי להתאפק, יהיה לך בן תלמיד חכם. הוא אומר לי, ואני זוכר את אמא, שעות עם הכוס חלב הזאת ביד. היא שתתה רק אחרי הצום. אז אתה מבין, אתה, זה לא שלך. זה הכל של אמא. באה הגמרא ושואלת, רגע, אבל הנינה שהיא במייקה זכיה, מה השאלה הזאת בכלל? נכון, יש כמה מצוות של נשים פטורות. אז מה? אבל לפי הגמרא שלמדנו עכשיו זה מובן. למה? אומרת הגמרא, תחיית המתים יש רק עם קשר לתורה.
רק עם קשר לתורה. רגע, אבל נשים הרי פטורות מלימוד תורה, אז איך הם יקומו לתחיית המתים? ועל זה עונה הגמרא, אבל יש להם קשר לתורה, כי הן מחכות לבעלים שיחזרו מהשיעור, שולחות את הילדים ללמוד בחיידר, יש להם קשר לתורה. מובן רבותיי, נוסיף עוד משהו. היה לי ידיד, עליו השלום, היה מבוגר ממני בהרבה שבדל לחיים טובים, קראו לו רב יוחנן דוד סלומון. הוא סיפר לי, הוא נסע פעם באוטובוס, ישב לידו יהודי חילוני, בלי כיפה. התחילו לדבר, ואז שואל אותו הרב סלומון, תגיד לי, ממה אתה מתפרנס, ממה אתה עובד? אז הוא אמר, הוא עובד בוועד למען החייל. אתם עוד זוכרים שהיה פחים ענקיים שהיו אוספים עיתונים? צעירים לא יודעים על מה אני מדבר. זוכרים את זה? בכל רחוב היה אחד או שניים פחים ענקיים, גמרת לקרוא את העיתון, שים אותו בפנים. מה היו עושים הוועד למען החייל? לוקחים את העיתונים האלה, מכניסים אותם בתוך, איך זה נקרא? לא, עם הסכינים, אך? לא, מגרסה, או. מגרסה, ועושים מזה נייר טואלט. את הנייר טואלט מוכרים, ויש להם כסף לתת לחיילים, בשביל סיגריות, בשביל דברים כאלה. אומר לו היהודי הזה, אתה יודע, מביאים את זה, הבעיה היא שיש ילדים שדוחפים פנימה, אבנים, זכוכיות, זה יערוס את המגרסה. אז כשזה מגיע מהמסעיות, זה נוסע על מסוע כזה, ואני צריך להוציא את הלכלוכים. אבל אתה יודע מה קורה? יש אנשים ששמים בפנים תנכים, גמרות, ולא הולך להיות נייר טואלט. אז מה שאני, אסור לי להוציא, רק לכלוך. אבל אני מה, אני אתן לתנך להיות נייר טואלט. אז אני מוציא את זה, מחבי, אחרי זה שם באיזה כניזה. שואל אותו רב יוחנן דוד סלומון, וכמה אתה מקבל בעבודה הזאת? עכשיו אתם מבינים, זה לא מכון ויצמן, זה לא פיזיקה אטומית. מה מקבלים על עבודה כזאת? היום יש מינימום, פעם לא היה את זה. לא היה שכר מינימום. אז הוא אומר לו, כלום. אמר לו, אם ככה, למה אתה לא מחפש עבודה אחרת? ענה לו, כי אם אני אחפש עבודה אחרת, הם יביאו במקומי ערבי, והוא לא יוציא את התנכים. אז יש ליהודי הזה קשר לתורה. בא קצת החושן ואומר, עכשיו תשמע טוב. אומר, אין תחיית המתים מן התורה, שואלים אותו, אתה מאמין בתחיית המתים? בטח. מאיפה יודעים שיהיה תחיית המתים? בבקשה, הרב גלזר, ברוך הבא. ברוך הבא. שלום הרב שליטה. ברשות הרב, אני כבר מסיים. אומר, שואלים אותו, אתה מאמין בתחיית המתים? אומר, בטח. מאיפה אתה יודע שיש תחיית המתים? הוא אומר, מה זאת אומרת? זה גמרות מפורשות, הגמרא מביאה לזה לימודים, יש פסוקים. אתה מאמין בדרשות חז"ל? הוא אומר, בטח. תגיד, ומה צריכים לעשות כדי לקום לתחיית המתים? הוא אומר, נו באמת, איזה קושייה, מה צריכים לעשות? לשמור שבת, לאכול כשר, לכבד את אבא ואמא. שואלים אותו, רגע, ומה עם תורה? וגם תורה. מה אתה אמרת? גם, אין לו חלק לעולם הבא. האומר אין תחיית המתים מן התורה? מה אמרת? אפשר להיות תחיית המתים ממצווה אחרת? עשית מלימוד תורה? גם זה מצווה. גם, זה הלא שנורש דיברה, מרים, הלא גם בנו דיבר השם, זה הלא שנורש דיברו המרגלים, וגם זבת חלב ודבש. גם, אין לו חלק לעולם הבא.